טוב, אני חושב שציון, אנחנו סומכים עליו. הוא היה יושב ראש הקואליציה ועדת הכספים, הוא בעצם החזיק את כל הקואליציה הממשלתית בקדנציה הקודמת. הוא יכול להיות, והוא גם, אני משוכנע שהוא יהיה ראש עיר מצוין. ומי שבא לכאן יודע את זה, רוצים שטבריה תצעד, תחזור לימים הגדולים, ואפילו ליותר מזה, תצעד קדימה. וציון יכול לעשות את זה, אנחנו גם נעזור לו היום, ונעזור לו בעזרת השם לאחר שהוא ייבחר גם. עד כמה טבריה זקוקה לאיש כמו ציון? טבריה זקוקה מאוד, כי ציון הוא אדם מאוד מנוסה היום, מאוד מקושר, הוא יודע מה צריך לעשות בעיר הזאת, ואני מתכונן גם בתקופה הזאת, וגם לאחר מכן ביחד עם חבריי ועם ראש הממשלה לעזור לציון, להזניק את טבריה למקום שהיא צריכה להיות, בירת הגליל, להרחיב אותה, לבסס אותה. אנחנו גם עושים פרויקטים כדי לקרב את טבריה למרכז. אנחנו נחנוך ב2 לספטמבר את מחלף גולני החדש, כחלק מהציר שמחבר את טבריה לכל מרחבי מדינת ישראל. אנחנו משקיעים כאן גם המון, וציון הוא האיש שידע איך לתרגם את זה למעשים בשטח. בעזרת ממשלת ישראל והעומד בראשה בנימין נתניהו וידידי וחברי שעשה מהפכה בכל כבישי הארץ, וברוך השם מטבריה לתל אביב 1.05 שעות. אז אני גם מתכונן לעשות מהפכה בטבריה בעזרת כל החברים שלי, ובעזרת השם נעשה ונצליח.